אם מדובר על דברים יחסיים, בן אומר, רע לי מזה שאולי יפטרו אותי. אם הוא אומר, טוב, שרע לך שאולי יפטרו אותך, תחשוב שגם אין הבדל שזה לא משנה אם יפטרו אותך או לא. אבל אם מדובר על דבר מוחלט... כשאתה עושה תהליך כזה, אתה לא משכנע את השכל שלך? אני? אני. לא, כשאני אומרת, אז מה זה משנה אם יפטרו אותי או לא יפטרו אותי? אז כבר אני עושה איזשהו תהליך בשכל שלי, שאני חושבת בצורה אחרת ממה שאני רגילה לחשוב. אם הייתי רגילה לחשוב של... בא לך לקבל ממני תשובה? כן. אז אני אסביר לך. אני מסביר עוד פעם. אם בא בן אדם עם בעיה יחסית, יחסית, אומר, תקשיב, יש לי בעיה, אני מפחד שככה וככה. אני, אמא שלי אמרה לי שהיא לא, זה לא משנה, סיפור, בסדר? אז אתה אומר לו, תקשיב, בוא תנסה לפתור את זה, והוא אומר לך, לא, אני, למרות שאני מנסה לפתור את זה, אני מפחד. אומר לו, טוב, תזכור שגם אין הבדל, תראה שאין הבדל, תבין שאין הבדל, בסדר? אבל, מה האמת? שלא משנה כמה הוא ישכנע את עצמו שאין הבדל, הוא ימשיך לפחד קצת, כי אי אפשר להיות בטוח במה אנחנו שאין הבדל, והמוח לא מוכן לקבל את זה שאין הבדל. הבנתם? אם בן אדם יש לו בעיה, והוא יגיד, טוב, בוא נציל את עצמי, הוא יגיד, בוא נציל את עצמי על זה שאני אחשוב שאין הבדל. זה יכול לעבוד לו חלקית, לא יכול לעבוד לו באופן מלא, כי לא משנה כמה אתה עושה לשכנע את עצמך שאין הבדל, המוח יגיד, לא נכון, יש הבדל, אתה אומר שאין, אני אומר שיש, ותפחד כי יש. לכן להגיד אין הבדל, זה אף פעם לא יעבוד ב-100%, זה יעבוד ב-X אחוזים, אולי 99, אולי 0, סתם, אולי 1, אולי 99, אבל לא... מה המטרה של כל התרגול של התרגול? רגע, אבל עוד לא סיימתי לדבר. אני יודע שאת ממש רוצה. אבל יש מצב אחר, שבן אדם אומר, אני רוצה להגיע לאמת המוחלטת. שבן אדם אומר, אני רוצה להיות בטוח ב-100%, שזה משהו אחר. כשבן אדם אומר, אני רוצה להגיע ל-100%, אז... אני אומר לו, תקשיב, אם אתה רוצה להגיע ל-100%, אז אל תחשוב שיש הבדל, אבל גם אל תחשוב שאין הבדל. גם להגיד אין הבדל זה שקר. כמו שלהגיד יש הבדל אם אתה לא בטוח, זה בעיה. גם להגיד אין הבדל אם אתה לא בטוח, זה בעיה. כמו להגיד, את רואה את שתי אצבעות? יש הבדל ביניהם? כן. את רואה הבדל, נכון? שתי אצבעות. יש הבדל? יפה. את בטוחה שיש הבדל? לא. את רואה אצבע אחת? כן. את רואה שיש הבדל בין האצבעות, בין האצבע הזאת לאצבע הזאת? לא. את בטוחה שאין הבדל בין האצבע הזאת לאצבע הזאת? לא. כמו שאתה לא יכול להיות בטוח שיש הבדל, אתה לא יכול להיות בטוח שאין הבדל. כמו שאתה בטוח שיש הבדל, לא? מהתחלה. אם בן אדם מחפש אמת יחסית, הוא באופן יחסי רוצה שיהיה לו פחות אכפת במשהו. הוא לא מחפש מוחלט, הוא רוצה יחסי. אוקיי, יחסי, תקשיב, יש כמה פרספקטיבות, זה גם משנה, זה גם לא משנה, אתה בסוף מת, זה גם ככה, זה גם ככה, אתה עכשיו חי, זה משנה, אתה בסוף מת, זה לא משנה. גם יש הבדל, גם אין הבדל, אוקיי, תחשוב על זה שיש, תחשוב על זה שאין, וסערה, בסדר? אבל זה נותן לך פתרון יחסי. וזה לא קשור לחיפוש האמת המוחלטת, וזה לא קשור, זה אולי חיפוש האמת, כי אתה כאילו רואה עוד היבטים, אבל זה לא באמת אמת מוחלטת, וזה לא יספק אותך באופן מוחלט ולא כלום. אבל אם אתה אומר, אני רוצה לדעת מה האמת המוחלטת, ואני רוצה להגיע לזה ב-100%, ואם ב-100% יש הבדל, אז אני רוצה לדעת את זה ולסבול, ואם אין הבדל, אני רוצה לדעת את זה ולדעת את זה, ואתה רוצה 100%. אז בהנחה שאתה רוצה 100% זה משחק אחר. המשחק הזה, אתה לא מנסה לשכנע את עצמך שיש הבדל, אתה לא מנסה לשכנע את עצמך שאין הבדל. אתה לא מאמין לא ביש ולא באין. אתה אומר, אני רוצה לדעת מה האמת, ועד שאני לא יודע מה האמת, אני לא אומר כלום. זה הכל. אתה לא אומר, בוא ננסה לתרגל שאין הבדל. לא, לא. אל תתרגל שאין הבדל, תבדוק מה האמת. האם אני בטוח שיש הבדל? זה הכל. וכשהמוח אומר, לא, אין הבדל. אני בטוח שאין הבדל, אולי יש הבדל. לא יודע מה, כל מה שהמוח אומר, תגיד לו אולי הפוך. שאל אותו, אולי הפוך. זהו. אבל אני לא אומר, עוד פעם, זה תלוי. אם אתה במשחק היחסי, אז אומרים לו, בן אדם, טוב, תזכור שאין הבדל וזה לא משנה. ואם נגיד הוא מה משעמם לי, אז אומרים לו, אבל תראה, יש הבדל, זה לא באמת משעמם. תלך ליש הבדל. יש אנשים שאומרים להם, תלך לאין הבדל. יש אנשים שאומרים להם, תלך ליש הבדל. אבל שניהם זה יחסי. אבל אם בן אדם, אבל מתי נגיד אומרים לו, בן אדם, יש הבדל? מתי אומרים לו אין הבדל? נגיד שהוא אומר, רע לי, טוב, אין הבדל. מתי נגיד הוא אומר, מתי משכנעים עליו שיש הבדל? נגיד שהוא אומר, משעמם לי, אני מרגיש שאין לי משמעות. הוא אומר, למה אין משמעות? תראי, יש הבדל, יש משמעות, יש הבדל, הבדל, תסתכל על הבדלים. הבדלים יודעים לך משמעות, יודעים לך זה. והוא אומר, מפחד, אומרים לו, טוב, אין הבדל. הוא משעמם לי, אומרים לו, יש הבדל, אוקיי? אבל כל הדברים האלה טובים באופן יחסי. אם אתה רוצה פתרון מוחלט, ואם אתה אומר לו, אני לא רוצה יותר יחסי, אני רוצה מוחלט, מוחלט, 100%. או שאתה אומר, אני רוצה את האמת, 100%.
אז מעכשיו אתה לא אמור לשכנע את עצמך שאין הבדל, אתה לא אמור לראות שאין הבדל, אתה לא אמור להבין שאין הבדל, אתה לא אמור לזכור שאין הבדל, אתה לא אמור כלום. אתה לא אמור לעשות שום דבר באופן אקטיבי, אתה אמור להיות כאילו פסיבי, להגיד, מי אמר שיש? המוח אומר, את רואה פה הבדל בין שתי אצבעות? מי אמר שיש הבדל? את רואה שאין הבדל? מי אמר שאין הבדל? זה רק לישון מי אמר. ואז? אם אתה תעשה את זה עד הסוף, אתה בסוף לא תדע כלום. אתה אפילו לא תדע מה ההבדל בין הבדל לאין הבדל. הבדל? אין הבדל, נכון? הבדל, אין הבדל, נכון? יפה. אם אתה תגיד לצלך מי אמר שאין הבדל, מי אמר שיש הבדל, בסוף המוח שלך יגיד, אוקיי, תראה, אני לא יודע אם יש הבדל או לא, אני לא יודע אם אין הבדל או לא, אבל אני יודע שיש הבדל בין, יש הבדל, אין הבדל. ואז אתה צריך, ואז אם אתה תבדוק את זה, תגיד, ומי אמר שיש הבדל בין, יש הבדל, אין הבדל, ואז לא תדע כלום, ונגמר המשחק. ניצחת את המשחק או מה שזה לא יהיה, אוקיי? אבל עוד פעם, בתרגול של היחסי, אם אתה משחק משחק יחסי, אז תחשוב על זה שאין הבדל וכו' וכו' וכו', אבל אל תצפה שזה עבוד ב-100%, המוח המשיך לשגע אותך. אבל אם אתה רוצה מוחלט, אז במוחלט אתה לא אמור לשכנע את עצמך במשהו. אין לשכנע את עצמך, אתה אמור לבדוק מה האמת. מה האמת? אתה רואה הבדל? מי אמר שיש הבדל? אתה רואה אין הבדל? מי אמר שאין הבדל? זהו, זה הכל, ומה שיצא יצא. זה נסתר. הבנת? מה שיצא יצא. מה הבנת? אם אתה מחפש את האמת, אז מה שיצא יצא. אתה לא יכול להגיד, אני מחפש את האמת ואני רוצה שיצא תפוח. אז זה יצא סתם מעילה? לא יודע, אתה אומר, אני לא משקר יותר. מה שיקרה יקרה, לא יודע מה יקרה, מה שיקרה יקרה. מה אתה הבנת? אתה הבנת ששני משחקים שונים? כן. מה הבנת? משחק אחד שהוא, אם אתה רוצה את האמת היחסית, באמת כן, יש הבדל בין זה, אתה הולך מחזק את הצד הטוב שבמרכאות של היש הבדל באמת היחסית. פה? או מראה שאין הבדל, בהנחה שאתה רוצה לברוח מאיזה רע, אז אוקיי, אין הבדל, ואז אתה באופן יחסי מרגיש טוב לאותו רגע. לפי מה שאתה רוצה. לפי מה שאתה רוצה, בקיצור. אוקיי, אבל מה היתרונות של זה? שזה מיידי, זה זמין, אבל מה היתרונות של זה? שהוא לא רציף כל הזמן. הוא לא קבוע, הוא לא נשאר, הוא לא מוחלט. זה לא אמת מוחלט. כי לא משנה כמה תשכנע את עצמך שאין הבדל, המוח יגיד לא נכון, יש הבדל. אתה בפנימיות יודע שאתה לא, שזה לא באמת אמיתי. אתה משקר את עצמך במרכאות, להביא את עצמך למקום שאתה רוצה. יותר טוב, יותר תחושה, אתה סבבה וזה. אבל אם אתה רוצה את האמת המוחלטת, אתה צריך לשאול באמת, כאילו, אם יש אז הבדל... רגע, אז אם אתה רוצה את האמת המוחלטת, מה אתה לא אמור לעשות? אז אתה לא אמור לחשוב על זה שאין הבדל או כאלה. אתה לא אמור, אתה צריך לבדוק, לשאול את עצמך, אם אתה בטוח שיש הבדל, או אם אתה בטוח שאין הבדל. בדיוק. למה אתה אמור לשכנע את עצמך שיש הבדל או שאין? אתה לא אמור לשכנע, אתה אמור לבדוק, אתה לא אמור לשכנע את עצמך. בדיוק, בדיוק. את הבנת, גברת? לא. בכלל לא? לא, לא הבנתי. כלום? הגעת למוחלט? הגעת למוחלט שלא מבינים כלום? לא, אני לא הבנתי. אתה חזרת בדיוק על מה שאני שאלתי קודם, כאילו. אמרתי לך... את בעצם אומרת שאני לקחתי את השאלה שלך וחזרתי אליה בתור תשובה. אני רגע רוצה להגיד עוד משפט לפני שנמשיך איתך. בספר להיות אלוהים, הרבה מוזכר המושג אחדות שקרית. מה זה אחדות שקרית? שאתה מנסה להאמין שאין הבדל. אוקיי, אבל זה, אחדות שקרית זה רלוונטי, רק אם אתה רוצה להגיע למשהו מוחלט. ששם אסור לך לשקר בכלום. גם להגיד אין הבדל, אם אתה לא בטוח, אל תגיד אין הבדל. לעומת זאת, ביחסי, כן תשחק. הלאה, מה את רוצה? מה הסיפור שלך? לא, אני לא הבנתי כלום. אני שאלתי משהו אחר. אחר לגמרי, לגמרי. אפילו בשפה אחרת שאלת. לא, לא, לא. בנושא אחר בכלל, אפילו מישהו אחר שאלת אותו את השאלה. יש לי שאלה, לא משנה מה שאלת, תכף תחזיר על מה ששאלת, מה שאני אמרתי, הבנת? לא. אוקיי, את הבנת שיש שני משחקים, שני סוגי משחקים? את צריכה לשאול את הלב שלך איזה תשובה אני רוצה, מוחלטת או יחסית? אוקיי. את מבינה מה ההבדל בין תשובה מוחלטת ליחסית? כן. מה ההבדל? אני
מוחלט וזה יחסי. מה ההבדל? מה זה אומר בפועל? שאם זה יחסי, יכול להיות שאחר כך תתחרטי, תתבלבלי, מי אמר? אם זה מוחלט, זה וזהו. אין יותר הפך. עכשיו, אם את רוצה תשובה יחסית, את שכנעי את עצמך, יש הבדל, אין הבדל, מה שאת רוצה תעשי. לא, כן, אתם מה? אם אני רוצה תשובה יחסית, אז אני יכולה לשכנע את עצמי, יש הבדל, אין הבדל. את נגיד רבה עם הילד שלך, נניח. אז רע לך, בסדר? עכשיו, את רוצה שלא יהיה לך רע באופן מוחלט, או את רוצה שלא יהיה לך רע באופן יחסי? מה את רוצה? אז תלוי. אם את רוצה שלא יהיה לך רע באופן יחסי, אז תחשבי על זה שאין הבדל, תראי שאין הבדל, ויפטר הבעיה. אבל לא באופן מוחלט. את הבנת את זה מה שאלת עכשיו? אוקיי, מההתחלה. את רבה עם הבן שלך, את מבינה מה זה אומר? זה את מבינה? לא, בוא נראה שלב שלב, זה את מבינה? או גם פה את כולו מבינה, מה זה אומר לך? רגע, אליאל, בוא נחזור בהתחלה לשאלה. בוא נחזור לשאלה. לא, רגע, תביני אותי רגע, חכי, תביני אותי. אבל איך אני אבין אותך? מה אמרתי לך קודם? לא לשאול השאלה עד שלא מבינים את הנחות יסוד, נכון? את שאלת שאלה שהנחת יסוד שלא נכונה. מה שאלת? אמרת, אני... אתה אמרת לתרגל, לראות שאין הבדל, והמוח שלי אומר הפוך. אבל זה תלוי בהקשר, זה מדובר על סיטואציה מסוימת. אז התשובה שלך בעצם, כשאני עושה את זה, אני בעצם מחפשת אמת יחסית. זה נכון, ואת גם אמורה להמשיך לעשות את זה אם את מחפשת אמת יחסית. למה? מחפשת אמת יחסית, תעשי את זה, תשכנית עצמך מה שבא לך. אבל את התלונן, למרות שאני משכנע את עצמי שאין הבדל, המוח שלי אומר שיש הבדל. נכון זה מה שהתלונן? כן. אז אמרתי לך, מה את רוצה? את רוצה שהמוח לא יגיד הפוך, את רוצה מוחלט? אז אם את רוצה מוחלט, שם יש חוקים אחרים, שם לא משכנעים את עצמך שיש או שאין. שם מחפשים מה האמת. שם נגמר להגיד, בוא נשכנע את עצמי שאין. אז תן לי דוגמה, איך מחפשים את האמת? מוחלטת או יחסית? מוחלטת. רואה הבדל בין משהו למשהו? מבחינתך יש הבדל אם יש לך נעלה או אין לך? כן, יש הבדל. שאין את עצמך, מי אמר שיש הבדל? זה הכל. זה הכל? זה. מי אמר שיש הבדל? כן. ומה יצא? רגע, שנייה, עכשיו. מבחינתך, אם יש לך נעל או יש לך נעל, יש הבדל בין המצבים האלה? נעלת העיקרון של העת. כן. אם יש לך נעל או יש לך נעל, זה משנה לך? לא. את בטוחה שזה לא משנה לך? אולי זה כן משנה אם יש לך נעל או יש לך נעל. איך את בטוחה שאין הבדל? זאת אומרת, אין הבדל, יש הבדל מבחינתך, תקשיבי, אם יש לך נעל או אין לך נעל, יש הבדל? כן. יפה. את בטוחה בזה כרגע? כן. כן, יפה. עכשיו, אם יש לך נעל או יש לך נעל, יש הבדל בין המצבים? אין הבדל. יפה, את בטוחה שאין הבדל? כן, כן, שאין... אז מעכשיו, לא, אז מעכשיו אפשר לשאול על זה, ומעכשיו אין יותר אי אפשר לשאול על זה. אפשר לשאול על זה כמה שרוצים. כל פעם שאת רואה שיש הבדל בין משהו למשהו, תגידי מי אמר שיש. כל פעם שאת רואה שאין הבדל, תגידי מי אמר שאין. זהו. אבל מה, את חפשת איפור? בסדר, אבל... חפשת איפור? לא, לראות מה האמת. המוח אומר אין הבדל. איך אתה יודע שאין הבדל? מה יש ואתה לא יודע מה הוא? לא יודע. המוח אומר יש הבדל. אולי אין הבדל ואתה לא יודע, ואתה רק חושב שיש. כל דבר שאת חושבת, תשאלי מי אמר שזה נכון, זה הכל. לא אמרתי לך תאמין לי שיש, לא אמרתי לך תאמין לי שאין, לא אמרתי לך כלום. אמרתי לך כל פעם שהמוח אומר אין הבדל, אין הבדל. אז גם אין הבדל בין יחסי למוחלט. אין גם הבדל בין... על איזה משחק אנחנו מדברים עכשיו, של תשובות מוחלטות או יחסיות? את חייבת להתרכז. בסדר, אוקיי. אם למשל אני שואלת... יש בן אדם בא לפגישה, יש בן אדם בא לפגישה, אומר אני רוצה פתרון יחסי. יש משחק חוקים מסוימים. יש, אומר, אני רוצה פתרון מוחלט, יש חוקים אחרים. מה החוקים, מה את רוצה, איזה משחק אנחנו משחקים עכשיו? שאת רוצה להגיע למוחלט או ליחסי? מה את רוצה? למוחלט, ברור. ברור, אתה יודע, למה זה ברור? לך זה ברור. באופן יחסי, כן. יפה, כי אם היית רוצה באופן מוחלט, המוחלט, היית שם, בסדר? אני אסביר לך. אז מה השאלה? ביחס שרוצים להגיע למוחלט, אז מה השאלה? אני לא מבינה את ההבדל. איך אני מבררת האמת באופן יחסי, ואיך אני מבררת אותה באופן מוחלט. אם אני לוקחת רצון מסוים ואני אומרת מי אמר שאני רוצה את זה. כשאני שואלת, למשל, אני, למשל אם אני רעבה, מי אמר שאני רעבה? נכון. אוקיי, אז מה זה שייך ליחסי או למוחלט? לשניהם. אז אין הבדל בין היחסי למוחלט. בהיבט הזה אין הבדל. אז זה מה ששאלתי.
לא, לא, אבל השאלה היא, אבל השאלה היא, מה יקרה אחרי השאלה? כי אם אחרי השאלה תגידי לעצמך, טוב, כנראה שאין הבדל, אז עכשיו את ביחסי. אם תגידי, אם כשאמר עכשיו, תגיד לך, אין הבדל, תגידי לרגע, מי אמר שאין הבדל, אז את במוחלט. זה ההבדל, לבן? את שואלת שאלה, אז המוח מקפיץ לך תשובה. מה את עושה עם התשובה הזאת? אם את מקבלת אותה, אז את ביחסי. אם את לא מקבלת אותה, את מתקדמת למוחלט. לא משנה מה השאלה, שאלת שאלה שלום, מה השעה עכשיו, בסדר? אז המוח מצא תשובה. גם אם את מחפשת האמת המוחלטת, את שואלת שלום, מה השעה עכשיו, שואלים שאלה, בסדר? עכשיו, השאלה מה קורה כשמגיעה התשובה, אם כשמגיעה התשובה את עוצרת, את אומרת, טוב, הבנו, או שאז עוד מעט יבוא לך ההפך, או שאת אומרת, לא, לא יודעת, מי אמר שזה נכון? רגע, אז אפשר להגיד במילה אחרות שכל עוד יש שאלה, זה ביחסי? כל עוד יש שאלה, זה נכון. אבל את צריכה להמשיך, אם את רוצה להתקדם למוחלט, אל תעצרי בשאלה, לא משנה מה בתשובה, לא משנה מה הייתה התשובה, תמשיך לשאול. אז אם אני שואלת למשל, אם אני רעבה ואני רוצה לאכול, אז אני שואלת מי אמר שאני רוצה, אולי אני לא רוצה לאכול. נכון. אולי אני בכלל, מה זה רעב בכלל? נכון. מה זה התחושה? וגם עכשיו, דרך אגב, אם את ביחסי, אז את שואלת מי אמר שאני רעבה, אבל אם את רוצה להגיע למוחלט, אז גם כשאת שבעה, את אומרת, מי אמר שאני שבעה, אולי אני רעבה. גם הפוך תשלך. ומי אמר בכלל שיש הבדל בין שבעה לרעבה? את שואלת האם אני שבעה או רעבה, אבל מי אמר שיש הבדל בין שבעה לרעבה? אולי זה אותו דבר. אולי אין שאלה כזו מי אמר? שואל, גם את זה תשאל, הכל תשאל, מה שאתה רוצה תשאל. אז עדיין לא הבנתי את היחסי והמוחלט. אני אסביר לך בגדול, עוד פעם. השאלה מה אתה מצפה? אתה אף פעם לא תקבל מעבר למה שאתה מוכן לתת. למה? ככה. בסדר? זה החוקים, לא רוצה, זה מה יש. אתה לא תקבל מעבר למה שאתה מוכן לתת. אם אתה נותן משהו יחסי, אתה תקבל יחסי. אתה נותן מוחלט, תתן מוחלט. תתן יותר מוחלט, תקבל יותר מוחלט, פחות, פחות. עכשיו, מה זה אומר? את שואלת שאלה. עכשיו, את צריכה לשאול את עצמך, כמה אני רוצה תשובה מוחלטת? כמה חשוב לי להגיע לאמת? כמה חשוב לי להיות בטוחה בזה? אם המוח שלך אומר לך, תראי, לא משנה בטוחה או לא, רוצה שבאופן יחסי שהרכב ייסע, בסדר, הוא נוסע, סי הלאה. אבל אם את אומרת לא, אני רוצה להיות בטוחה ב-100%, שהרכב הזה תקין 100%. 100% את צריכה להרכיב את הרכב לבד ולהיות בטוחה שגם הרכבת אותו נכון. מבינה? מה, כמה זה 100%? וגם אז לא בטוח, כולי הזיכרון שלך חטא אותך ואולי בלבלת. מבינה? את לא יכולה לדעת 100%. אבל אם את אומרת, אני רוצה 100%, אז שואלים יותר שאלות. לא מניחים הנחות יסוד, לא מאמינים יותר בכלום, לא שום דבר, בודקים הכל. אבל לפעמים אתה מגיע למצב שכבר אין לך שאלות. אני כאילו נתקעת בקיר. מה זאת אומרת אין לך שאלות? אין, לא מצליחה להוציא שאלות. שאלות על ה... בתהליך הזה, פתאום זהו, אני נתקעת. מאוד פשוט. כל פעם שאתה... אוקיי, כשאין לך שאלות, תשאלי את עצמך במה אני פתוחה. או מה אני חושבת שנכון, ותמשיכי אליו לשאול שאלות. נגיד שאת מגיעה ל... טוב, אין לי יותר שאלות, אני לא יודעת מה לשאול. אוקיי, תשאלי את עצמך, אוקיי, מה אני יודעת? תכתבי, מה אני יודעת? כל מה שאת יודעת, תכתבי, אולי לא. זהו. לא יודע מה את יודעת, את יודעת משהו עדיין. את מבינה את השאלה אפילו? כן, אז תמשיכי לשאול, מי אמר שזה נכון? אפילו כשהמוח שלך אומר לך, אין לי יותר מה לשאול, לא יודעת מה לשאול. תשאלי אותו מי אמר, אולי יש לי מה לשאול ואני לא יודעת. מי אמר שאין לי מה לשאול? אני אגיד לך, לא, אבל אין לך מה לשאול. מי אמר, אולי יש לי מה לשאול? לא יודע, תשאלי, אל תיען שלא תדעי כלום. זה כמו לגרום לעצמך להשתגע. בדיוק ככה. מה? בדיוק ככה. זה לגמרי. פעם אחרת לך מתחת לרגליים. אתה מפיל אותה. אבל אתה רוצה לצאת מהשכל, לא? אם אתה רוצה לצאת מהשכל, כל משהו שהשכל אומר לך, אתה אומר לו מי אמר. לא יודע מה אתה אומר, רק מי אמר שזה נכון. זה נשמע כאילו פשוט. זה נשמע פשוט. באיזה גיל מי תרים את התכנים שלך? בגיל אפס. זה לא משנה באיזה גיל, זה אותו דבר. האמת זה נשמע כאילו פשוט, אבל... למי זה נשמע פשוט? לי. אוקיי. אבל כשאני מסתכל על כולם, כל הזמן יושבים. כולם? כן.
שאני רואה פה. באמת? אתה בטוח שיש פה אנשים לידך? זה אמת מה שאני רואה, באופן יחסי. לא כולם הגיעו לזה, זה נשמע פשוט, אבל לא כולם מגיעים. באמת? איך אתה יודע? אולי כולם מגיעים? אולי כולם שחקנים? כולם שואלים את זה. אולי כולם שחקנים? אולי כולם... אולי רק אתה יחיד פה עם בעיה, וכולנו פה מעמידים פנים, רק מחליפים לך את התפאורה מדי פעם. אולי, אולי. רק שאנחנו לא מודעים לזה, אולי. אני אסביר לך מי שואל את השאלה בכזאת רצינות. בן אדם שמרגיש תקוע, הוא אומר, אין לי מה להפסיד, אז הוא מתחיל לעשות סדר, ואז הוא יוצא מהשכל ונפטר מהבעיות. אם נגיד בן אדם, נגיד, היה בכלא, אומרים לו, אתה נשאר פה לנצח, הוא אומר, לא מקובל עליי. אז לא יודע מה, אז הוא גם משגע את עצמו רק לצאת מהכלא. הוא רוצה את היתרון של היחסים. נכון, נכון, כי הוא עדיין נהנה מהמשחק, נכון. אבל בגדול, אם נגיד אתה מגלה יום אחד שאתה במטריקס, יום אחד אתה מגלה שאתה בתוך חלום, יום אחד אתה מגלה שאתה נשלט על ידי כוח חיצוני, לא יודע מה גילית, ואתה רוצה לצאת מזה. אבל עכשיו, מי מגביל אותך? השכל, המוח שלך, המוח שלך אומר, חלום שאני מה תעשה, זה הגבולות. כאילו, אתה יכול להגיד שיש, אתה יכול להגיד שאין, אבל יש לימיט, יש גבול. אז אתה צריך להטיל ספק בגבול. כל מה שהמוח אומר, אני לא מאמין לך יותר. זהו. לא מביא לך יותר למוח. אז המוח למוח, אם אז לא תאמין לי, אתה לא תהיה קיים. כמו לזה לא יקר. זהו. זה רק הדבר הכי מפחיד ש... אה? זה רק הדבר הכי מפחיד. למוח, כן? לשכל. בסדר. זה מפחיד באיזשהו מקום, בגלל שכל שאר האנשים לא ככה. עוד פעם, שאר האנשים, איזה שאר האנשים. כי אתה חי באיזה... קודם כל רוב העולם כן ככה. קודם כל רוב העולם כן ככה. הכיסא מודע לעצמו. הכיסא מודע לעצמו? הכיסא מודע לעצמו? כיסא, כן. עד שאני לא יהיה כיסא, אני לא ידע. אולי כן. ואתה היית היא? איך אתה יודע שהיא מודעת לעצמה? יכול להיות שכן. מודעת לה, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. אז אולי אדם הכיסא, כן. נכון, מסכים. אמרת עד שאני לא יהיה כיסא, אני לא יודע. נכון, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. גם מי יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. אתה חושב שהיא מודעת לעצמה יותר מהכיסא? יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. מה אתה חושב? עד שאני לא יהיה שניהם, אני לא יודע מוחלט. יפה. אז מה התחלת להגיד רוב האנשים? מה רוב האנשים? חי בתודעה, ואתה לא חי לבד על איזה... לא יודע מי זה רוב האנשים, אתה בכלא, אתה רוצה לצאת, לא יודע מה רוב האנשים, אתה מדואג לעצמך, אוקיי? תדאג לעצמך, לא יודע מי זה רוב האנשים, מה רוב האנשים, יש לך רצון, יש לך שכל, אתה רוצה לצאת, זה מה אתה צריך לעשות. תדאג מי זה רוב האנשים, מה הם עושים? לא, בהקשר שהוא אמר, הוא רואה אנשים... אתה עכשיו, נגיד, נמצא בתוך חלום של עצמך, ואתה רוצה להתעורר, אתה אומר, מה רוב האנשים? רוב האנשים בכלל לא קיימים. זה כל דמויות של חלום בכלל. אתה יודע מי זה רוב האנשים? גם אתה לא בטוח שאתה קיים, אתה מבין? אתה יודע מי זה רוב האנשים? אולי ניכנס לכלא. אה? אולי ניכנס לכלא. עוד פעם, תקשיבו, זה לא מחויב מה שאני אומר, אבל אני מסביר משהו פשוט. אתה רוצה יחסי, תשאל שאלות באופן יחסי, תראה את האמת באופן יחסי, תראה עוד היבטים, הכל סבבה, אוקיי? אבל אם אתה אומר, לא, אני לא רוצה שהמוח שלי ישגע יותר, אין לי כוח שאני אומר לו, כך אומר לי, הפוך, ככה, הפוך, הפוך, לא רוצה את זה יותר. אוקיי, אתה לא רוצה את זה יותר, זה החוקים. אתה לא רוצה את החוקים, תטיל ספק במחוקק. זה הכל. אתה אומר עליי, להטיל ספק באופן יחסי זה כאילו האחדות השקרית? לא, האחדות השקרית זה שאתה מאמין שאין הבדל. אבל יש הבדל. אתה מאמין שאין הבדל, אבל המוח שלך ממשיך לשגע אותך שיש. האחדות שקרית זה מקום שמלמדים אותך הכל אהבה, הכל חמלה, הכל טוב, הכל נחמד, הכל יפה. זה נקרא האחדות שקרית. למה? כי את מאמינה בזה. זה עדיין מוגדר, זה עדיין שכל, גם להגיד הכל טוב, הכל יפה, הכל נחמד, הכל אהבה, הכל משהו, זה עדיין אמונה, זה אחדות שקרית. אחדות אמיתית זה משהו אחר, שאתה לוקח משהו, מי אמר שזה נכון? לא יודע מה, מי אמר שזה נכון? זהו, מה שיצא יצא. אם אתה מחפש את האמת, אז אתה אמור עד הסוף, מה שיצא יצא. מה זה מה שיצא? נסביר לך. היה אחד שקראו לו הצמחון. איך? הצמחון. מה זה הצמחון? לא משנה עכשיו שמות, ככה קראו לו. זה לא תשאר את זה. לא, תכף תדעו, זה מישהו מדובר. לא משנה, בכל מקרה, היה מישהו שבא, אמר, אני רוצה את אלוהים, אני רוצה זה, אני רוצה זה, אני רוצה זה. מישהו פעם בקבוצה, הוא רוצה, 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 ולמד... יום אחד הוא ראה שאנחנו אוכלו, עשינו על האש. והוא נשבר, אמר, אני לא רוצה אמת כזאת, אני לא רוצה ללמוד יותר, מה אתם עושים על האש? אמרנו, כל מה ששמעת עד היום, זה לא זיעזע אותך, רק זה שעושים על האש, זה זיעזע אותך?
אמר, לא, אני לא רוצה כזה, לא רוצה כזה, אמר, אבל בוא תבדוק מה האמת. אמר, אני לא רוצה אמת כזאת, אני רוצה אמת, אמת אחרת, אמת שיש בה חמלה. אוקיי, זה נקרא לא מה ש... יפה, זה נקרא לא מה שיצא יצא. מה שיצא יצא זה מה שיצא יצא. זהו. כאילו מה שיצא יצא... מה שיקרה יקרה, לא יודע כלום, מה יקרה יקרה, יחרב עולם, יחרב העולם, זהו. זה רק, זהו. אה? פשוט מאוד, פשוט מאוד. אם אתה רוצה את האמת, אז זה בכל מחיר. אם אתה אומר, אני רוצה לראות את אלוהים, אם אתה אומר לאלוהים, אני רוצה לראות אותך, הוא אומר לך, אבל אתה לא יכול, לא יראה לי אדם וחי. אתה אומר, טוב, אז לא צריך. מה עשינו בזה? כן, שלם על כמחיר. עכשיו, אני טוען שזה דבר שהוא לא הגיוני, אבל אני טוען שיש פה גם טריק כזה. כשאם אתה תגיד, לא אכפת לי מה יקרה, אז אתה תקבל את שניהם. איזה שניהם? כאילו, אם תגיד, לא אכפת לי, אני אחפש את האמת, לא משנה מה יקרה, אז אתה כאילו גם תצא מהשכל, אבל אחר כך גם תוכל להמשיך להשתמש בשכל כרגיל. אבל אז זה כבר יהיה במקום אחר, פרספקטיבה אחרת, משהו אחר. זה אם באמת לא אכפת לך מה יקרה. אני הסברתי את הנוסחה, כל אחד עשה מה שהוא רוצה. כן. יש בחיר חופשי. אני יכולה להגיד שלא אכפת לי מה יקרה, אבל מאוד אכפת לי מה יקרה. לא אכפת לי מה יקרה עד שמשהו ייגע בקיום שלי, ואז אכפת לי מה יקרה. אוקיי, את מאוהבת. נכון? מה, בעצמי? כן, מתברר. כן, בקיום, נו מה. כן, לא, אני מדבר בצינות. כן, נכון. הסיבה שאת סובלת, אומר, שאת מוכנה לסבול או משהו כזה במרכאות כשלא טוב לך, זה בגלל שאת מאוהבת בקיום שלך. זה הדבר היחידי שאני מכירה. אוקיי, בסדר, לא נתווכח איתך, לא נטיל ספק, הכל בסדר, נאמין לך בזה. לא, בסדר, אפשר להטיל ספק. עוד פעם, אם אתה רוצה להגיע למוחלט, אתה לא מאמין יותר לכלום. אם אתה רוצה להגיע למוחלט, אתה לא מאמין יותר לכלום, שום כלום. אפילו שיש לך שאלה, אתה לא מאמין לשאלה. אתה אומר, מי אמר שהשאלה נכונה? כלום אתה לא מאמין, לשום דבר. שום כלום, שום מחשבה, לא יודע, לא מאמין יותר לכלום. שביתה מוחלטת לא מאמין לכלום. זהו. אבל בכל... אפילו אם אתה אומר, מי עכשיו אני בשביתה, גם זה לא טוב. מי אמר שאני בשביתה? אולי אני לא בשביתה. כלום, זהו. אין שום ממונה יותר. אז אמר, אתה אומר, אז אתה בשביתה או לא? לא יודע. מי אמר שיש לדבר בין השביתה לאין שביתה? אבל בשביל להטיל ספק מוחלט כזה, אתה צריך להיות במיטה, תחת לסמיכה, ולא לעשות כלום, כי אתה לא יכול לעשות כלום. אתה לא יכול לבוא להניע את האוטו, לנסוע. אם אתה לא יכול לעשות כלום, אז למה אתה אומר שזה מה שצריך? לא, לא. אתה בטוח? אני אומר... שבשביל, אם אתה מאבד את כל נקודות האחיזה לגמרי, ואתה מספק בהכל, לא יכול לבוא להכניס מפתח לסביר. למה לא, למה לא, אולי כן, אולי כן. אם אתה מאבד נקודות אחיזה הזאת, אתה יכול לשים במשתיה. לא, לא שאיבדת. אתה יכול להישאר במיטה. איך אותם? אתה הבנת? לא, לא שמעתי בסוף. תסביר לו, תסביר לו. לא, אני אומר, אתה אומר, כאילו, אתה לא עושה כלום, אני אשאר במיטה, ואתה לא יכול לשים מפתח. אבל אתה אומר, ואתה מוסיף את ה... יש לך ספק אם יש לך לא בחוץ. וגם לא בטוח שיש אוטו בחוץ. אתה יכול גם לא בטוח שזה שאתה במיטה, ואתה יכול גם לצאת, ולא יודעת שהיית בחדר. אם אתה לא בטוח, אתה בטוח שיש לך ספק? אתה גם יכול... אתה רואה מולך רכב, אתה אומר, מי אמר שיש לי רכב? אולי אין לי רכב? איך אני אכניס את המפתח? אבל מי אמר, אולי אפשר להכניס מפתח בלי רכב? מי החליט? לא יודע. אני אומר, בשביל לחסוך את כל הבעיות, תעשה את זה כשאתה שוכב, בשנתי. אתה חושב שזה באמת יחסוך את כל הבעיות? יחסוך לך 2% מהבעיות. הבעיות בראש. הבעיות כאילו ששוכב יותר מדי במיטה. זה לא באמת משנה. כאילו, אני מבין את ההיגיון שלך, מבין, אבל בגדול זה לא צוואר בקבוק. זה לא צוואר בקבוק. עכשיו, מה קורה לבן אדם אם הוא מטיל ספק, אבל לא עד הסוף? אז הרבה פעמים הוא נשאר, הוא עובר לבית המשוגעים. אני אומר את האמת, איך שהיא. מה זאת אומרת, עובר לבית? אתה אומר, מי שיבין אותך 85% יגיע לבית המשוגעים? לא, לא. שאלה מבחינת יישום. אם בן אדם, נגיד, מתחיל להטיל ספק, אוקיי, אז יש רף שאם אתה מטיל ספק, אתה נחשב לחכם. נגיד שאתה הולך לפוליטיקה ואתה מטיל ספק, אז אתה נחשב לפוליטיקאי חכם, אתה הולך לטלוויזיה, אתה מטיל ספק, נחשב לשדרן חכם, בסדר? אבל יש מחויבים שאסור לך להטיל בהם ספק, נגיד בחושים, בזיכרון, יש כאילו דברים שלא מטילים בהם ספק. אם אתה תטיל... לא, שנייה, לא, דברים קטנים יותר. נגיד אפילו תתחיל להטיל ספק בחושים, מי אמר שזה, מי אמר שזה, אתה כנראה
ישפזו אותך. סתם, לא באמת ישפזו אותך. אם תפגע באחרים, כנראה שבסוף ישפזו אותך, אוקיי? או אם אחרים יחשבו שאתה פוגע בהם, ישפזו אותך. אבל אם אתה תטיל לספק עד הסוף, אז אתה תוכל לחזור למשחק הרגל. עכשיו, על פי רבי נחמן... אבל פי רבי נחמן, אני אומר מה הוא אמר, כי זה פרספקטיבה, הוא אמר כזה דבר, בן אדם שמנסה להגיע לאמת, אוקיי? ובדרך הוא השתגע, או בדרך הוא התאבד, או בדרך לא יודע מה, זה יותר טוב מהוא שלא ניסה. מה זאת אומרת, כאילו, שיש אנשים ש... הוא אומר, יש ארבע שניסו. שקיבלו סיבות. יש ארבע שניסו, יש אחד שניסה ועזב, כאילו, המשיך הלאה, לא עשה כלום. יש אחד שניסה והשתגע, יש אחד שניסה והתאבד, או ומת. ויש אחד שניסה והצליח. רק עכשיו אתה נזכר להגיד. מה, זה כמו הרבה עקיבא? נכון, נכון. אז רבי נחמן אומר שזה שסיים את המשחק הוא האולטימטיבי, אבל גם מי שהשתגע או גם מי שמת, זה יותר טוב מהוא שבכלל לא ניסה. זה שראה את האחר. כן, זה מטאפורה, זה מטאפורה. זה כמו נגיד שאתה בכלא, ואתה מנסה לברוח, אז אומרים, הוא ניסה לברוח והוא מת, הוא ניסה לברוח והוא נפצע, הוא ניסה לברוח והוא הצליח והוא בכלל נשאר, לא ניסה אפילו לברוח. מי עדיף? הוא שנשאר ולא נלחם, הוא שנלחם ומת. מי עדיף? אז מהפרספקטיבה של רבי נחמן, לפי מה שהוא טען, כי כל דבר אפשר לראות הפוך, מהפרספקטיבה הזאת, עדיף שתנסה ותמות, או תנסה ותשתגע, משהו שלא תנסה בכלל. אבל אני רק נותן את הפרספקטיבה. באמת היחסית, באמת היחסית, מה באמת יכול להביא? רגע, נגיד שיש לך מישהו שאוהב אותך, נניח, מישהו שאומר לך שהוא אוהב אותך, הוא אומר לך שהוא הכי אוהב אותך בעולם, בסדר? אז את צריכה משהו.